נמצא בופט, שאתה יכול לאכול במאה עשרים יום ולידה, ומכיר ממש הזאת, זה יוצר לך כ-8 שקלים למנה, מנה ילדים מאוד יותר יזור, ואז יש לנו פה גם מתחם של גראטים שאתם יכולים לצלם ולעשות רינזי, ובכלל יש פה כל מטר הפינות יפות, המקומות האלה סיליום הנחמדים, אז אנחנו מזמינים אתכם.